שדרות מוריה, מרכז הכרמל, חיפה. זה מה שנשאר מאוטובוס אגד קו 37. שוב אותם מראות קשים של הרס וחורבן. גופות, פצועים, פינוי, שוטרי הזיהוי הפלילי, אנשי זק"א. סמוך לשעה 2, כאן בתחנת האוטובוס ליד צומת כרמליה, אירע הפיצוץ. פתאום האוטובוס מתפוצץ, בדיוק ירדתי מהאוטו, התחלתי לרוץ, עפו עליי דברים, ראיתי אנשים מתים, אנשים מתחילים לצעוק, שרופים, אנשים. קו 37 מחבר בין התחנה המרכזית לאוניברסיטה שעל הכרמל. האוטובוס היה עמוס נוסעים, רובם סטודנטים, תלמידים, יהודים וערבים. חיפה, עיר של דו-קיום. הגברנו את הפעילות בשטח, לא רק בחיפה, אלא גם בשאר חלקי הארץ. ראוי להגיד שאנחנו אחרי תקופה די ארוכה של פחות פיגועים בקו הירוק, אבל ראוי בהקשר הזה לציין שהפיגוע של היום הוא תוצאה של מאמצים גדולים מאוד של ארגוני המחבלים לבצע פיגועים. תושבים המומים מתגודדים בזירת הפיגוע. ראיתי את ה-37 מגיע, רצתי אליו, פתאום אתה שומע, שמעתי פיצוץ עז. היה מלא אבק, שריפות, לא תתאר לעצמך פעם ראשונה בחיים שלי, אני רואה דבר כזה. הייתי בהלם, לא ידעתי מה לעשות. אתה היום עבדת על הקו הזה? היום עבדתי על הקו הזה 3 פעמים, עליתי, ירדתי, עליתי. עובדי מס רכוש עומדים את הנזקים. ובדרך חזרה למסלול החיים התקין, עובדי העירייה כבר מנקים את אתר הפיגוע, ובקרוב יפונה האוטובוס. כמה בתים מכאן מתגורר בין חיפה לפריז במאי הקולנוע עמוס גיטאי. יצירתו הקולנועית התיעודית עמוסה ביקורת משמאל על מדיניותן של ממשלות ישראל. בכל מקום יש אנשים שרוצים שיהיה פה רק דם ועשן, ואני חושב שצריך לעודד את אלה שרוצים שיהיה פה משהו אחר, אבל בוא נגיד שזה לא יום שמח לאנשים האלה. עמרם מצנע חוזר לעירו הפצועה לאחר שנים שבהן שימש ראש עיר עם לא מעט פיגועים קטלניים. השר הטרי לביטחון הפנים צחי הנגבי קורא להגיב תגובה קשה על הפיגוע. לא יהיה שינוי במצב אם לא תהיה תחלופה פרסונלית ומהותית בהנהגה הפלסטינית. כלומר, כל עוד ערפאת הוא המכוון את הדברים, הוא נותן אור ירוק למרצחים. למדנו זאת בעשרות השנים האחרונות, הדבר לא השתנה. כבר הערב, שעות אחדות לאחר הפיגוע, חודשה התנועה בקו 37. הנהגים והנוסעים חוזרים שוב לקו החזית במלחמה הבלתי פוסקת למען המשך חיים תקינים, שבה לעתים ידם של המתאבדים על העליונה. לפעמים עולות מחשבות, כל מיני כאלה ואחרות. מנסים להדחיק את זה קצת. זהו. ממשיכים הלאה. כן. ראשוני הפצועים הגיעו במהירות לבתי החולים הסמוכים למקום הפיגוע. לבית החולים כרמל, שנמצא כקילומטר ממקום הפיגוע, הגיעו 23 פצועים. לבית החולים בני ציון הגיעו כ-18 פצועים. הפצועים קשה נפגעו עם פגיעות הדף, עם כדוריות מתכת שכנראה יהיה בתוך המטען. יש פציעות חודרות לבטן, לחזה, פציעת ראש. לבית החולים רמב"ם הגיעו הפצועים הקשים. 5 פצועים הגיעו לשם, אבל לא את כולם הצליחו הרופאים להציל. 2 נפטרו מיד בהגיעם, 3 נפטר על שולחן הניתוחים. כל המאמצים להצילם עלו בתוהו, אלה פצועים קשים מאוד, שראינו כמותם בפגיעות האוטובוסים המפורסמים שהיו כאן. פגיעות אופייניות לנפגעים שנפגעים בחלל סגור, כאשר הם סובלים מפגיעות ההדף ומחומרי הנפץ גם יחד. ישנם עוד 2 פצועים שכרגע מנותחים, נמצאים בחדר הניתוחים, גם הם במצב קשה. מוניר חלבי נסע במכונית מאחורי האוטובוס. הוא נפצע, ובכל זאת יצא לעזור לפצועים. אז היה פיצוץ אדיר. אז פתחתי את הדלת וירדתי והתחלתי לרוץ. עדיין הדברים והחלקים עדיין ירדו על הרצפה. זה היה כמו גל אש והרבה רסיסים ירדו. אז התחלתי לרוץ, ודברים נפלו לי על הראש. עליתי על האוטובוס והתחלתי לכבות את השריפות שהיו. היו שם גופות, אנשים שרועים, צועקים, הרבה דם, הרבה תופת, צבעה.
אז המשכתי לעזור לאנשים. לא פחדת כל הזמן הזה מפיצוץ נוסף? פחדתי, בטח שפחדתי מפיצוץ נוסף, אבל מי שהיה חי והייתי יכול להציל אותו, אמרתי אני יכול להציל ולתרום, זה הפיגוע השני שאני חווה. היא קיבלה מכות מברזל, בראש, בידיים, ברגליים. הגעתי רק בידיים סתם ולא יכולתי לנשום. להתקשר לאחות, כן, להעביר אותה. בבתי החולים עדיין מאושפזים 6 פצועים במצב קשה ועוד 2 במצב קשה מאוד בבית החולים רמב"ם, שם הרופאים נאבקים על חייהם.